שלום לכולם, קוראים לי אדם וייסמן, אני דוקטורנט במעבדה של דני צ'רנו באוניברסיטת חיפה, והיום אנחנו בעצם נצלול קצת יותר עמוק, טל דיברה איתנו על השוניות של אזור המאה מטר, אנחנו נצלול קצת יותר עמוק אל הים העמוק. אז בעצם קודם כל, מה נחשב הים העמוק? אז ים העמוק יש לו כל מיני מינוחים שונים, חלק אומרים זה איפה שנגמר האור, חלק מגדירים אותו כמעל קילומטר, אבל ההגדרה הנפוצה היא בעצם מעל 200 מטר עומק בים. עכשיו, אותם מערכות של הים העמוק מכסות יותר מ-65% משטח כדור הארץ, ובכך מעבוד יותר מ-98% מהביוספירה שלנו. כלומר, מעל 98% מאזור שבעלי חיים יכולים לחיות בו. עומק הממוצע באוקיינוסים זה 3,700 מטר, והנקודה העמוקה ביותר זה בעצם שקע מריאנה, באוקיינוס השקט, בעומק שכמעט 11 קילומטר. ובכל השטח האדיר הזה הצלחנו למפות פחות מ-5% ברזולוציה טובה, ואפילו פחות מ-1% נזכר באמצעות מצלמות וידאו ובעין אנושית. כך שרב הנסתר על הגלוי בעולם של הים העמוק. העולם הזה מתאפיין בלחץ מאוד מאוד גבוה, שכל הלחץ מנקודת המים מעליו, שמופעלה עליו. המקום הזה מאוד מאוד חשוך, האור לא מגיע לעומקים האלה. לרוב אנחנו מדברים על טמפרטורות מאוד מאוד נמוכות. וכל הסביבה מאוד יציבה לאורך תקופות מאוד מאוד ארוכות בהיסטוריה. עוד אחד מהמאפיינים החשובים שצריך לזכור בים העמוק, זה שיש מעט מאוד אנרגיה זמינה. ולכן בעלי חיים צריכים להתאים את עצמם איך לקבל מזון, ואיך לספק לעצמם את האנרגיה בים העמוק. לעתים אנשים נוטים לחשוב שהים העמוק זה בעצם מקשה אחת של חול וחול וחול. אבל קודם כל, כמו שראינו אפילו במזפות יצטל, יש לנו רכסים תת-ימיים, וכך זה גם בכל עומק הים, יש לנו קניונים, רכסים ובישות שונות. עכשיו, רוב העולם בעצם מכוסה במה שנקרא תאומות אוקיינים, או abyssal plains, והם בעצם נראים כך הרבה הרבה חול, מעט מאוד בעלי חיים, אבל עם זאת, יש בתי גידול מאוד מאוד מיוחדים בים העמוק, שנוצרות בכל מיני סביבות. אלה לא תמונות מהארץ, אלא רק להמחיש. יש לנו לדוגמה פה בצד שמאל למעלה, רואים את הערובות השחורות האלה. זה נקרא מעיינות חמים, נביעות חמות, שבה יוצאים מים עשירים במינרלים, מקרקעית הים, באזורים של מפגשים של לוחות טקטוניים, ומעלים אנרגיה כימית זמינה לבעלי חיים שיחיו עליה. למטה אנחנו יכולים לראות שמיות אלמוגים, בעצם אלה שמיות, ממש כמו של אלמוגי יבן, שנבנות לא במים הירידים, אלא בים העמוק. בצד ימין למטה אפשר לראות בעצם פגר של לוויתן, לוויתן גדול, שקע לקרקעית הים, ופתאום יש המון המון מזון זמין, אז מהר מאוד אותו לוויתן מת, הופך להיות מעיין של חיים בים העמוק. טוב, אם נתרקק קצת באזור שלנו, אנחנו מדברים על הים התיכון העמוק, שהוא הים הסגור העמוק ביותר בכדור הארץ, עם עומק ממוצע של כקילומטר וחצי, עם עומק מקסימלי של 5,300 מטרים ליד יוון. מה שמאוד מיוחד בים התיכון, זה שכ-20% מהשטח שלו נמצא בסביבת מדף היבשת, ובכך מאפשר קיום של כל מיני סביבות גידול מאוד מאוד מעניינות. למרות שהיסטורית הים התיכון היה סוג של המרכז של הסיביליזציה המערבית, המון המון מחקר נערך בו, אבל בעיקר במערב הים התיכון, באזורים של צרפת, ספרד ואיטליה. במזרח הים התיכון, בייחוד באזורנו, באגן הלבן, כמעט ולא נחקר כלל, ועד לפני כ-20 שנה, ממש לא ידענו שום דבר למה יש לנו פה למטה. כשאני ניגש לחקור את הים העמוק, איך אנחנו מבצעים את זה בכלל? איך אני עולה ובודק מה יש לי קילומטר, מאות מטרים מתחת למים? איך אנחנו משערים אפילו מה יש שם? אז בעצם אנחנו מתחילים עם ספינות מחקר מאוד מאוד גדולות, מצוידות במגוון כלים. השלב הראשוני, אנחנו עושים סקר אקוסטי. בתוך הסקר האקוסטי הזה, אנחנו גם מקבלים תמונה של הבתימטריה, וכך יכולים לאתר איפה יש לנו גבעות, הרים, קניונים, מצוקים, כל מיני אזורים עם טופוגרפיה מאוד ייחודית, שמעלה את הפוטנציאל לקיום של סביבות גידול חיים מיוחדות. לאחר שגילינו בעצם איפה יש לנו רכסים או הרים או שינויים טופוגרפיים בקרקעית, אפשר גם להסתכל מה יש מתחת לקרקעית, ובתמונה מימין למטה יכולים לראות את ההחזר האקוסטי, שמכשיר שנקרא צ'ר.
הדבר הזה בעצם נותן לנו את צפיפות הקרקעית, ואז אנחנו יכולים לדעת אם יש לנו בקרקעית מצע קשה או מצע רך. לרוב מה שאני אחפש זה מצע קשה. מצע קשה מאפשר התיישבות של בעלי חיים ישיבים, כמו ספוגים, כמו אלמוגים, ובעצם מאותת לנו שיש סיכוי שנמצא פה בית גידול ייחודי. אחרי שמצאנו מקומות פוטנציאליים, שלב הבא זה להוריד רובוטים. אנחנו עובדים עם רובוטים מאוד מאוד גדולים, צריך לזה גם את הספינות הענקיות שאנחנו עובדים איתן, זה רובוטים שמסוגלים לרדת לעומקים של קילומטר מתחת למים, הם מצוידים בהמון המון פנסים חזקים, שנוכל לראות משהו, במצלמות ברזולוציה מאוד מאוד טובה, וכן בזרועות רובוטיות על מנת שנוכל לעשות דוגמאות ולהביא אותן למעבדה בניתוח. האתר הדגל המרכזי בים העמוק של ישראל נקרא הפרעת פלמחים. הפרעת פלמחים זה בעצם גלישה למרכז המדינה ברוחב של כ-15 קילומטר, באורך של 50 קילומטר, והנה בין האזורים שחקרנו נעים בין כ-400 ל-1,200 מטר. יכולים לראות בצד שמאל, בעצם במודל תלת מימדי של ההפרעה, את האזורים השונים שבעצם בקיר הצפוני והדרומי שלו גילינו גני אלמוגים, ובאזור המערבי העמוק יותר גילינו נביעות גז פעילות. עכשיו, מה כל הדברים האלה אומרים? ואיך התהליך הזה קשור אחד לשני? מה הקשר בין הנביעות גז לגני אלמוגים? אנחנו מדברים פה על שתי בתי גידול מאוד מאוד מיוחדים, שנמצאים מאוד קרוב אחד לשני באותו תא שטח פה. אז דבר ראשון, הורדנו את הרובוט, הסתכלנו על הקרקעית. אנחנו רואים שהקרקעית מאוד מרובלת, יש בה הרבה גשושיות ובורות, מה שמעוטט לנו על חיים בתוך הסדימנט, בתוך הקרקע. כאשר קחנו דוגמאות מהקרקעית, גילינו שהדייר היחיד שמצאנו שם, זה אותו שרים שנקרא קליאקס, לבת השרים בלבן היפה הזה, צילם אוזרית מרובלית, והשרים הזה מתאפיין בכך שהוא נמצא תמיד בעולם, במקומות שבהם יש חיזור בתוך הקרקע. כלומר, אזורים שיש בהם פעילות כימוסינתטית. מה זה פעילות כימוסינתטית? כמו שאמרתי, בעולם שלנו, רוב האנרגיה, רוב המערכות שאנחנו מכירים, מגיעה מהשמש. בעצם השמש נותנת האנרגיה לצמחים, הם בתורם עושים פוטוסינתזה, מייצרים מזון, שאותם אוכלים שאר בעלי החיים. אבל, מכיוון שבים העמוק לא מגיע שמש, יש אופציות נוספות. ופה נכנסים חיידקים למשחק. אותם חיידקים יכולים לקחת אנרגיה מכל מיני תרכובות מחוזרות, כמו מתאן וכמו תרכובות גופרית, שבוקעים מתוך האדמה באזורים מסוימים. ברגע שמבצעים את אותו תהליך, התהליך הזה כך כימוסינתזה, או שיש פוטוסינתזה ביבשה, יהיה לנו כימוסינתזה בסביבות האלה, הדבר הזה גורם לעלייה של ריכוז הסידן הפחמתי במים, ובכך להיווצרות של סלעי קרבונט בסביבה. מסביב לסלעים הקרבונטיים האלה, פתאום מתחילים להופיע צדפות. הצדפות האלה, יש בתוך הזימים שלהם חיידקים שיתופיים שיודעים לצרוך מתאן כמקור אנרגיה עיקרי, ובכך לספק להם את המזון שלהם. אך, בשלב הבא, מה שקורה, המתאן מתחיל לדעוך, ויש לנו עלייה בתרכובות הגופרית, אבל גם אותם יש חיידקים שיתופיים ולא שיתופיים שיודעים לאבד. אז תרכובות הגופרית האלה מעבוד מקור אנרגיה לחברות, שנקראות חברות כימוסינתטיות, סביב הנביעות האלו. בניגוד לתמונה שראינו מקודם של הנביעות השחורות, שיוצאים מים חמים, הותחים בטמפרטורות של כ-400 מעלות, פה המים יוצאים בטמפרטורה של מי הים, הם לא חמים, אבל הם עדיין מאוד מאוד עשירים לגזים ומינרלים שונים. עכשיו, אותם תולעים, גם בתוך הזימים שלהם, יש חיידקים שיודעים לבצע תהליך של כימוסינתזה, ובכך מספקות להם את מרבית האנרגיה שלהם. אבל לא רק תולעים מתיישבים על הסלעים האלה, אנחנו נראות מגוון של בעלי חיים, יהיה לנו סרטנים שרוצים ללקט מזון ולאכול את הקרומים, אנחנו יכולים לראות פה כיפוד ים לבן שמסתרר על גבי הסלעים ואוכל את הקרומים, ובעצם בכך, אותם חיידקים שיושבים, שמאבדים את החומרים הכימיים במים, מייבים את הבסיס של מערכת אקולוגית שלמה. אבל בשלב מסוים, אותם גזים נגמרים, ואנחנו נשארים עם מים בכימיה נורמלית של מי הים. מה שאנחנו יכולים לראות פה, אלה סלעים במים הרבה יותר רדודים, אם הנביעות היו ב-1200 מטר, פה אנחנו מדברים על 600-700 מטר, בצילורי תקריב אנחנו יכולים לראות שאותם סלעים
כן הגיעו בעצם מחברות כימוסינתטיות בעבר, ונמצא בהם מאובנים בעלי חיים מהחברה כימוסינתטית. על אותם סלעים, ברגע שהמים חוזרים לכימיה הנורמלית שלהם, יבואו התיישבות של אלמוגי עומק. עכשיו, אנחנו יודעים, רובנו מכירים את שוניות האלמוגים הרדודות, או את עצמות, תמונה שצילמתי לפני כמה שנים באלת, ואין של שונית אלמוגים טרופית. אבל, בערך חצי ממיני האלמוגים שיש בעולם שלנו, אלו מינים של מים עמוקים, אלו מינים שבניגוד לאלמוגים טרופיים, לא מבצעים פוטוסינתזה, כלומר אין בהם עצות שיתופיות שמבצעות פוטוסינתזה, וניזונים אך ורק מהחומר האורגני שנושב עליהם מהמים העליונים. אבל בדומה לשוניות הטרופיות, הן מהוות בית גידול שלם ומהנדסות את הסביבה, ובכך הרבה בעלי חיים נוספים מגיעים וחיים בסביבה שלהם. אז בעצם, איזה סביבה גילינו, איזה בעלי חיים ואיזה אלמוגים גילינו מעניינים בהפרת פלמחים. אז לאחר 4 הפלגות, אספנו עשרות שעות של וידאו, ספרנו כ-7,500 מושבות של אלמוגים, תוכם 12 מיני צהורים, 8 מיני דגים, ו-13 מינים שחסר חוליות נוספים. כולם פעם ראשונה שצפו בהם בכלל, במזרח הים התיכון בלבן. המין הראשון שאני רוצה להציג לכם זה מין חדש של אלמוג שגילינו, של מסוג שנקרא לאופטס. אגב, מתחת לכל מין של אלמוג אני כותב גם אם מוגנים באמנות בינלאומיות, והאם הם בסכנה בפי הרשימות האדומות של ארגון ה-UCL. אז כל האלמוגים השחורים נוסעים לסכנת הכחדה ומוגנים, ומה שמיוחד באותם אלמוגים שחורים, השלד שלהם עשוי לא מקלציום קרבונט, לא מסדר פחמתי כמו האלמוגים במים הרדודים שאנחנו מכירים בעיקר, אלא הוא עשוי מחיטין שחור, חומן מפריק, מוצץ ויפה, ולכן פעם גם היו דגים אותם הרבה לתכשיטים. ולכן היום הם מוגנים בהמון המון אמונות. אז ביצענו בעצם צילומים מיקרוסקופיים שלהם, ותיארנו אותם, ולפי כל מה שראינו, אלה באמת מילים חדשים למדע, המין הזה, ואפשר לראות בצד ימין חתך של השלד, אפשר לראות את הטבעות שלהם. ואותן טבעות, בדיוק כמו בעצים, הם סממן לגיל של האלמוג. ובצילום מיקרוסקופי, זה בצילום של מיקרוסקופ אלקטרוני סורק, יצאנו לספור את הטבעות וראינו שהם מגיעים באמת למאות שנים. עכשיו, האלמוגים האלה לא סתם מגיעים למאות שנים, הם בעצם הבעלי חיים שמגיעים לגילאים הכי מופלגים שאנחנו מכירים בכדור הארץ. בעצם האלמוג הכי מבוגר שמצאו, הגיע ל-4,700 שנה, נמצא בצפון האוקיינוס האטלנטי. מין נוסף של אלמוג שחור מאוד מיוחד שמצאנו פה, נקרא אנטיפטס דיכוטומה, יש לנו עוד אלמוג, הפרטיפטס לריקס, שהוא אלמוג עם מושבה בצורה של עמוד יחידאי, בניגוד לסיוף שקוראים. האלמוג שאנחנו רואים פה זה אלמוג שמונאי, שנקרא איסגל האלונגטה, מוכר גם בתור אלמוג במבוק. ומה שהיה מאוד מאוד מיוחד בו, העלינו אותו לספינה, דוגמה שלו, בערך ב-3 לפנות בוקר, והיה חשיכה מוחלטת במעבדה, וכשפתאום כשנגענו בו, הוא נדלק בכחול בוהק. התופעה הזאת נקראת ביולומינציה, וזה פעם ראשונה שאנחנו מגלים אותם בסוג הזה של האלמוגים. הרבה פעמים בים העמוק, ביולומינציה בעצם משמשת את התקשורת לאיתות, להזהרה, משיכת טרף, ולכל מיני אינטראקציות אחרות. בין הפוליפים של האלמוגים אפשר לראות גם בעלי חיים נוספים שבאו לגור שם, שרימפים שונים, דגים שונים שנראה בהמשך. אחד הדברים החשובים כנראה שראינו, חלק מהאלמוגים, כשעשינו צילומי תקריב במעבדה על הפוליפים שלהם, אפשר לראות איך שהחץ האדום מסמן, זה בעצם בבסיס הפוליפ, אנחנו רואים ביצים. מה שמעיד לנו שהאוכלוסיות האלה לא רק נמצאות פה, אלא גם מתרבות, יכול להיות אוכלוסיות מקור שמפזרות את הלרוות שלהם ואת הפרטים החדשים לכל הסביבה. מצאנו שם גורגוניות לבנות ענקיות, אלמוגי שוט, דימיניאלה, גם שמונאים. מצאנו זואנטידים, זה בעצם פוליפים יחדיים קטנים, שחיסו סלעים ענקיים, סלע כזה יכול להכיל אלפי פרטים מאותם זואנטידים, ולעיתים לא רק התיישבו על סלעים, מצאנו אותם בתור טפילים, שגדלים על גבי האלמוגים. ראינו שם מגוון של שושנות ים מאוד גדול, חסרי חוליות, למטה אפשר לראות את מצד שמאל, כוכב ים עם 12 זרועות, הפרסיגידה, פעם ראשונה גם שתוארה בכלל בים התיכון, אלמוגי אבן כמו הדיזמופיליום, ומגוון גדול של דגי עומק שחיו הן בסביבת האלמוגים, והן באזור שמסביב להם. מה שהפתיע אותנו לטובה היה מגוון מאוד גדול של דגי סחוש שמצאנו שם. בצד שמאל למעלה אפשר לראות תמונה של חימרה מונסטרוסה, קראים גם קרישי רפאים,
זה סוג מאוד מאוד עתיק של דגים, בעצם סוג שמאובן חי, וזה פעם ראשונה בעולם אולי, שתועד בווידאו חי סוחי בבית הגידול הטבעי שלו. יש לנו את הפוליפריון, סוג של דקר עצום, מגיעים לגודל של כשתי מטר, מה שמעיד לנו על סביבה מאוד בריאה, אם היא מסוגלת לתמוך בדגים שמגיעים לגדלים האלה. בעצם על ידי כל הארגוני שמירת טבע בעולם, הבתי גידול האלה, גם סביבות של נביעות גז וגם שוניות העומק, מוכרות בתור אזורים בעלי חשיבות עליונה לשמירה, ובעלי רגישות מאוד מאוד גבוהה. אם אנחנו מדברים על ההקשר האזורי, אנחנו יכולים לראות שבעצם זה תיעוד היחידי של גני אלמוגים בדרום מזרח הים התיכון, מה גם ראינו חברות כימוסינתטיות מאוד מיוחדות, וכל האזור הזה של יופי הפלמחים מהווה נקודה של עושר ביולוגי בים העמוק הישראלי. מה אנחנו מקבלים מהסביבה הזאת? בעצם מגוון מאוד גדול של מחקרים נערכים על בעלי החיים והתהליכים השונים שיש שם, אנחנו מגלים שם תרופות חדשות, תהליכים ביוכימיים חדשים, והמון המון תרומה למדע. אומנם כל זה, אבל בתי הגידול שלנו בים העמוק מאוד מאוד רגישים. קצבי הגידול מאוד איטיים, במיוחד באלמוגי עומק. הם גדלים בין 5 ל-10 מיקרון לשנה בלבד. אבל הם חיים מאוד מאוד, חיים המון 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 שנים. ולכן כל פגיעה באותם אלמוגים זה הרס בלתי הפיך או מאות שנים עד שהסביבה הזאת תשתקם. אבל לצערנו ראינו עדיין הרבה הרבה נזקים באזור הזה. אנחנו רואים בתמונה בעצם תמונה של חבישה של דג מחמורת באזור של גני אלמוגים. ערימות מאוד מאוד גדולות של פסולת, יכולים לראות הרבה מאלמוגים מסובכים בעריות ניילון, ברשתות דיג, דברים שהורגים והורגים את בעלי החיים שיש בסביבה הזאת. לסיכום, מאגרי הגז שהיו בתחתית של הפרעת אלמוגים נתנו בסיס למערכות אקולוגיות ייחודיות, בין אם נתנו מזון בצורה ישירה, כגון בנביעות הגז, או שיצרו את התשתית הסיבית שעליהם יבנו שוניות העומק. המגוון הביולוגי בים שלנו הוא הרבה יותר גבוה ממה שידענו, ורק לאחרונה אנחנו צריכים לצמצם את פערי הידע שלנו בנושא. עושר המילים שגילינו, גם בים העמוק, בהפרעת פלמחים, וגם בשוניות המסופוטיות, מעיד שיש לנו מגוון מאוד גדול ויפה בים העמוק שלנו. יש לנו מין חדש של אלמוג שנקרא לאופטה, שמצוי ככל הידוע לנו אך ורק אצלנו בהפרעת פלמחים. וכך אני אסיים. יש לנו חשיבות בעצם מאוד גבוהה ליצירה של שמורות טבע בים העמוק, על מנת להגן על בתי הגידול הייחודיים האלה מפני פיתוח, בין אם זה מידי גז, תשתיות גז ונפט, או בין אם זה מקרה תוצאה מדי או פסולת. תודה רבה על ההקשבה.